שלום, אני נחמה ברוך, פסיכולוגית משפ"ח אשכול. רציתי להציג לכם בכמה מילים את מעשה בארנבונים, שזה ספר שפותח על מנת להנגיש את מודל מעשה להגשת עזרה ראשונה נפשית במצבי מצוקה, שפותח על ידי דוקטור משה פרחי. כשאנחנו מדברים על טראומה, אנחנו מדברים על שילוב של איום על חיי האדם עם תחושת חוסר אונים. חוסר אונים כשהאדם מרגיש שאין לו שליטה על המצב, הוא איננו יודע מה לעשות. שזה קצת קשור לשאלה האם יש דבר כזה שנקרא אירוע טראומטי. ההבנה אצל הגורמים המקצועיים שיש אירוע, ויש פרשנות של האירוע כטראומה. זאת אומרת, האירוע עצמו הוא לא חייב להיות טראומטי. אדם אחד יכול לחוות את אותו אירוע בתור דבר בסדר גמור, ואדם אחר יחווה אותו בתור טראומה, ומה שהתגלה במחקרים המקצועיים כמה שמגשר בין האירוע לבין הפרשנות, זה תחושת חוסר האונים. ולכן, המשימה הראשונה במעלה במצבי חירום, זה להגביר התנהגות יעילה ולצמצם חוסר אונים. כי ההבנה היא שאת האיום הקיומי לא ניתן לעצור, אבל את חוסר האונים ניתן לעצור. בשקופית הבאה אנחנו נציג סרטון קצר של דוקטור משה פרחי, שהוא יצר את המודל, והוא מוכר כמודל לאומי, כמו שאמרנו, וכדאי לראות אותו קצת. אני חושבת שאם אפשר, כמובן שאפשר, כדאי להגיע לסדנאות מסודרות, כדי ללמוד את המודל הזה לעומק, אבל גם הנגיעה הזאת שתהיה בסרטון הבא, תהיה לכם יעילה בשביל להבין את המודל לקראת היכולת שלנו ושלכם להטמיע את המודל גם לילדים. משרד הבריאות בשיתוף המכללה האקדמית תל חי מציגים הנחיות להגשת עזרה ראשונה נפשית במצבי מצוקה שונים. כל אחד מאיתנו יכול ומסוגל לעשות מעשה ולסייע לאדם הנמצא במצוקה נפשית. יש לפעול על פי 4 העקרונות הבאים. מקד את האדם בקשר עמך. בעת מצוקה מתעוררת תחושת בדידות, לכן צור מחויבות דרך אמירה. אתה לא לבד, אני איתך. צפו בדוגמה הבאה. שתי מים, רותם, תרגי, די. הכל בסדר, הכל בסדר, מצוקה מחריפה בדידות. הדגש מחויבותך לנפגע, ואמור לו שאינו לבד. מה קרה? היא ראתה את התאונה. שלום, לי קוראים שירלי, איך קוראים לך? שלום, לי קוראים שירלי, איך קוראים לך? רותם. תקשיבי, אני איתך ואני לא עוזבת אותך. קומי. תובילי אותי חזרה לכיתה שלך. עודד פעולות יעילות ופשוטות. חוסר אונים מגביר מצוקה. עודד את האדם לביצוע פעולות יעילות ופשוטות כמו לספור את האנשים שעימו, לאסוף מספרי טלפונים, להתקשר לקרובי משפחתו. צפו בדוגמה הבאה. לא, הכל בסדר. מה לעשות? תירגעי. מה? אני לא יכולה להירגע, לא מחיצה אותי גם אבל. זה לא יעזור. אבל לא יכולה להירגע. חוסר אונים הוא אויב. אל תרגיע, תפעיל. אני מנסה, אני לא מסוגלת. לא יכולה, אני מפחדת. אבל תירגעי. ולא, תקשיבו אליי בבקשה. יופי, אני צריכה את העזרה שלכם. את מיכל, בבקשה, תעמדי ליד הדלת, תספרי את כל התלמידים שנכנסים. את, דלי, תעמדי ליד, תפני אותם לישיבה ליד הקיר ההוא. לשם. שאל שאלות פשוטות המאפשרות חשיבה ובחירה. הצפה רגשית מגבירה מצוקה. הימנע משאלות על רגשות ושאל שאלות פשוטות אודות האירוע, כגון כמה זמן אתה כאן? להיכן אתה צריך להגיע? תרצה להתחיל בנסיעה או קודם להתקשר למשפחתך? צפו בדוגמה הבאה. לא יכולתי על המעקב, אנחנו מתקתקות את זה. לא. ערבה שפשוט נמצא כן, זה יובל. אני לא מאמינה. לא פה לאן. אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. מה קרה? אשפזו את האח שלי. אני לא מאמינה. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. תבכי, זה משחרר. מצב חירום מחייב חשיבה ותפקוד. שאל שאלות פשוטות ועודד פעילות יעילה. קל, תרגע. יובל,
יובל, תסתכלי עליי. באיזה בית חולים הוא? הוא בתל השומר. את רוצה שנתקשר להורים או שניסע לשם ישר? שניסע לשם. אוקיי. המפתחות עלייך? המפתחות של הרכב? כן. את זוכרת איפה השארת את האוטו? כן, השארתי אותו שם. הבנה את רצף האירועים. אדם במצוקה סובל מבלבול, מתקשה לעתים בדיבור ואינו זוכר מה קרה. תאר את רצף האירועים שהתרחשו כדי ליצור סדר ולהפחית את הבלבול. הדגש כי האירוע המאיים הסתיים. צפו בדוגמה הבאה. אחי, מה קרה לאילן? לא הצלחתי לזוז. אני לא מבין מה קרה. הוא נפל. עזוב, שכח את מה שהיית. בלבול מחריף מצוקה. שחזר את רצף האירועים והדגש כי היו מסתיים. איציק, תסתכל עליי. ישבנו ארבעתנו במסעדה. אתה ואילן יצאתם והוא התעלף. עכשיו כבר מטפלים בו. בערב נלך לבקר אותו. נראה לי שזה רעיון טוב. תתקשר לחברה שלו בינתיים, תעדכן אותה. כן. חוסן נפשי, זה בידיים שלנו. אז כמו שראינו בסרטון, בזמן אירוע חירום יש 4 תחושות מרכזיות. יש הצפה רגשית, שזה יכול להיות הצפה של המון רגשות שונים. יש בלבול, מה היה קודם, מה אחר כך, מה לעשות עכשיו. יש תחושת בדידות, אף אחד לא מבין אותי, אף אחד לא יודע מה עובר עליי. וכמו שדיברנו קודם, יש תחושת חוסר אונים. המודל מעשה שעליו דוקטור משה פרחי מדבר, זה שהוא לוקח את העקרונות האלה של הבדידות, חוסר אונים, הצפה רגשות ובלבול, ונותן להם מענים במודל, מציע איזה דרכי פעולה כדאי לעשות, כדי שהאדם לא ייכנס לתוך המקומות האלה, כדי שהוא יוכל לצאת מתוך האירוע הזה מחוזק ולא מוחלש, ולא ייכנס לאיזושהי חרדה רצינית. הדגש הוא בעצם על מעבר מתפקוד שהוא ממוקד רגש, לתפקוד שהוא ממוקד שכל. כאן יש את כל האלמנטים, שלגביהם יצרנו אחרי זה את הספר. בספר יש 2 סיפורים. יש סיפור על ארנבוני ואימא שלו, שמדגים את השימוש המושכל במודל, שם הוא מדבר על 4 העקרונות, שצריך להתנהל בהם בזמן אירוע חירום. ארנבוני נכנס כאן לאיזשהו אירוע טראומטי, ואימא עוזרת לו לתפקד, והיא משתמשת ב4 העקרונות, ויש סיפור נוסף שהוא נועד להבנות את האירוע. במקור הספר הזה נועד לגננות, שהן לרוב פוגשות את הילדים לא בזמן האירוע עצמו, אלא לאחר האירוע, ושם הדגש המרכזי הוא על העניין של הבניית האירוע, וזה מה שהגננת כאן, שקוראים לה טל, עושה עם הילדים, אחרי שהם קוראים ביחד את הסיפור של ארנבוני. בעיניי הדגש המרכזי הוא, כאשר קוראים את הספר לילדים, זה ההבנה שאנחנו צריכים מצד אחד להתנהל כמו שצריך כמובן, אבל ודאי ללמד אותם להבנות את הסיפור. עכשיו, הבניה של הסיפור היא לא צריכה לקרות בזמן האירוע חירום, כי כידוע אנחנו לא מלמדים שום דבר חדש בזמן האירוע חירום. ההבניה או לימוד של הבניית סיפור צריכה להיות ביום יום. ילד חוזר, הוא אפילו הלך לקניון ואכל גלידה עם סבתא. אז אנחנו שואלים מה היה קודם, מה היה בזמן האירוע, גם זה הדבר מאוד טוב. סבתא אמרה לך לבחור איזה גלידה אתה רוצה, ישבתם שם ליד השולחן, אכלתם, נהנתם ואיך זה הסתיים. אמא באה לאסוף אתכם וסיפרתם לה את הסיפור. ככל שאנחנו מלמדים וחוזרים ומלמדים את העניין הזה שיש לנו איזשהו הבניה של אירוע, זאת אומרת יש התחלה, יש אמצע, יש סוף, האירוע נגמר, אנחנו נוכל להשתמש בזה גם בזמן של אירוע טראומטי. זה דבר אחד, ודבר שני זה העצמה של מה הילד עושה, זאת אומרת ההבנה היא באירוע חירום, בתפיסה של חירום בכלל, זה שכל דבר שאדם עושה בזמן האירוע הוא דבר נכון וחיובי. במקרה הזה, ארנבוני ברח, וזה היה מצוין, כי הוא רץ, ובעצם ההבניה היא שהוא עשה דבר נכון ואמיתי. הוא הלך וחיפש את אמא. באותה מידה, ההמשך, כשהאמא נותנת לו להכין איתה את משקיע העלים, זה דבר נהדר, כי היא יוצרת איתו את תחושת האונים בתוך הדבר הזה. וזה הדבר המרכזי. איך אנחנו מבטלים את תחושת החוסר אונים, ומאפשרים לבן אדם בזמן החירום,
לפעול ולהיות יעיל ולהרגיש עם עצמו שהוא עשה משהו, ולא שהאירוע פעל עליו, הוא היה משותק. זה ככה בעיניי העקרונות המרכזיים, יש כמובן להרחיב בכל דבר, אבל אני מקווה שתהנו.